ועד אשר נשוב לבית מקדש בירושלים, אנחנו חייבים לקרוא את הקינה הבאה, תדלגו, קינה למדלת. קינה למדלת מדברת על מעשה נבוזדרן. כידוע, היו הרבה מאוד ניסיונות על ידי הבבלים להחריב את ירושלים, היו כל מיני דחיות. בסופו של דבר נבוזדרן רב הטבחים, הוא הצליח לו עלינו. הוא עשה את המלאכה. נבוזדרן הגיע לירושלים וראה מחזה שמופיע כאן בדף המקורות למטה במסכת קיטים. צח לי זקן אחד מאנשי ירושלים. בבקעה זו הרג נבוזדרן רב טבחים 211 ריבו, ובירושלים הרג 94 ריבו על אבן אחת, עד שהלך תמן ונגע בדמו של זכריה. נקיים מה שנאמר, ודמים בדמים נגעו. אתם בוודאי מכירים את סוף הסיפור, יודעים שלסופו של דבר היה המון דם בירושלים, מכיוון שנבוזדרן שאל למה הדם מבעבע מהרצפה, אז כמו שיהודים אוהבים לעשות, מכרו לו לוקש. אמרו לו, זה מהקורבנות. אז הוא שחד קורבן, ומה קרה? זה הבלטות. הדם נספג מתחת לבלטות. אז נבוזדרן ידע שעבדו עליו. אז אמרו, הוא אמר ליהודים, אם המיותין הוא מותר, ואם לא, מסרקטין אלה בסרחיו, במסרק עדף ארזלי, או שתגידו לי מה קרה, או אני אסרוק את האור שלכם למסרקות של ברזל. ואמרו לו שפעם היה נביא, איך קראו לנביא? קראו לו זכריה. והוא אמר לנו שאתם לא מתנהגים יפה, והוא העביר עלינו תוכחה. ולא הקשבנו לו, אבל הוא המשיך להעביר תוכחה. עד שהחלטנו זהו, והרקנו אותו. ולא הרקנו אותו סתם, הרקנו אותו בבית המקדש, ולפי כמה מקורות זה היה ביום הכיפורים שחל בשבת. יום הכיפורים, שבת, בית מקדש, זכריה, הבאת עלינו ביקורת, אנחנו הורגים אותך. אז מה נבוזדרן עשה לפי הגמרא הזאת? אמר, אני יודע מה לעשות, איך אני אפסיק את הדם שמבעבע מהרצפה? אני יהרוג הרבה יהודים, אני יהרוג המון יהודים, מאות אלפי יהודים, עד שהאדם ייפסק. תראו את הסרט הבא כדי להבין מה זה לגור בירושלים ולראות פשוט אלפי ילדים, נערים, זקנים, נשים, אנשים, פשוט דם וגוויות וכל אלה. תראו את הסרט הבא. הוא אדוני, אדוני שיבה בקולי, ילינה עוזריך כשבוי זרקות את הנדה. Stop, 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 listen to me. They had no Jewish burial. It's for them. Fasting, saying the psalm for the dead is a great mitzvah. It's a godly thing. You stand in this pit. You handle these horrors and you talk of God. That was he when he was shot. Where is he now? Maybe you didn't deserve a miracle that would have saved us. I don't know. מאוד קשות, מאוד קשות. וזה היה בירושלים בזמן החורבן בית ראשון. פשוט אלפי גופות מכל עבר על ידי נבוזדרן. ובסופו של דבר אותו נבוזדרן התגייר, עד כמה שזה נשמע הזוי. אם אתם זוכרים, לפני שנתיים הראיתי לכם תשובה על נאצי שהגיע למדינת ישראל ורצה להתגייר. ונתנו לו להתגייר. למרות שהשכל האנושי אמרה אחרת. אני מתמקד היום בנושא אחר. זכריה אומר ביקורת לעם ישראל, אומר תוכחה, והורגים אותו. זה לא היה אמור להיות כך. פעם גרנו בעולם שבה הפסוקים אומרים הכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. צריך לאהוב יהודי, אם אתה אוהב מישהו, לפעמים אתה אומר לו תוכיחה.
אישה שאוהבת את בעלה, אומרת לה תוכיחה מדי פעם לפעם, זה קשר נורמלי. אבל אנחנו היום חיים בדור אחרי החורבן, שלא יודעים לקבל תוכיחה. אומרת הגמרא בברכות, לעולם ידעו אדם במקום רבו. אני בראשית תף 13, שכל זמן ששימי בן גרה קיים, לא נשא שלמה את בת פרעה. בעתניא לא ידעו, לא קשה. הדחייפני, הדלוקה. אז לפי הגמרא, אדם צריך לגור באותו שכונה כמו הרב שלו, בתנאי אחד. מה התנאי? אם הוא מסוגל לקבל ממנו תוכחה. אם לא, שלא יגור שם. אם הוא לא מסוגל לקבל ממנו תוכחה, שלא יגור במקום הזה. אומרת הגמרא במסכת ערכין דף ט"ז, שלא עלינו, אנחנו לא יכולים לקבל תוכחה. מה עושים למי שמוכיח? או שצוחקים עליו, או שאומרים לו מי אתה בכלל, גם לך יש מה לתקן, או כמו במקרה הזה, הורגים אותו, פשוט הורגים אותו בבית המקדש. אומרת הגמרא בערכין, מניין לא רואה בחברו דבר מגונה, שחייב להוכיחו מצוות עשה מהתורה, אחריה תוכיח את עמיתך. הוכיחו ולא קיבל, מניין שיחזור ביוכיחנו, תמוד לומר תוכיח בכל מקום. ואז הגמרא מביאה ביתה, אמר רבי טרפון, תמה אני אם יש בדור הזה שמקבל תוכחה. אם אומר לו טול כיסא מבין עיניך, אומר לו טול קורה מבין עיניך. ואכן, אנחנו חיים בדור שלא עלינו, אנחנו לא מספיקים אוהבים אחד את השני, ואנחנו לא מספיק מרגישים קרובים אחד לשני, להגיד תוכחה. אם זה באמצע התפילה למי שמדבר, ואם זה ברחוב, ואם זה מישהו שלא יודע משהו מלכות שבת. הגמרא הזאת היא הלכה למעשה. אנחנו היום מקרבים יהודים, אבל לא מוכיחים יהודים. זה לא היה אמור להיות ככה. לחיה היה אמור לתת ביקורת, והיינו צריכים לקבל באהבה את דברו. או שמתעלמים, או שמתקנים, אבל ודאי לא הורגים את הבן אדם ולא צוחקים עליו. והגמרא בערכין אומרת שאנחנו בדור שלא יודעים לקבל תוכחה. זה בעצם מה שהפינה הבאה מדברת עליו, יום אחפי יכבדתי. בבקשה. יד ודם נביא בחצר מקדש אדוני ולא חיסתהו אדמה בוחרת פרמי ולא שפר את אדוני היה הולך וסוררת לא רבת בחרמי יד ולא חדזה ולא חצר יד